אז היי לכולם, אתם ביקשתם מדריך לייב ספינט, אז זאת האפליקציה, אתם נכנסים אליה, ויש לכם פה 0 תמונות, אם זו הפעם הראשונה שלכם, זה כל מה שאני עשיתי כאן. אתם נכנסים לפלוס, יביא תמונה, ויש לכם פה תמונות מהגלריה. אתם לוחצים על אחת שאתם רוצים, ואז אתם לוחצים בטל במה שזה נותן לכם. אתם לוחצים על העיפרון הקטן או המכחול כאן, הולכים לפלצור. אבל לפני זה, לפני שתעשו את כל הדברים האלה, אתם צריכים לעשות 1, ואז פלוס. זהו, אתם רגועים. עכשיו אתם עדיין על פלצור, אוקיי? אתם מציירים את השיער של נועה קירל. אני לא אעשה את זה עכשיו הכי מדויק, כי זה רק לצורך הדגמה. הנה, ככה. הנה, ככה יצא לי. עכשיו, אתם בוחרים את הצבע שלכם. אני לדוגמה רוצה לצבוע לנועה קירל בצבע תכלת כרגע. אוקיי? אז אני יוצאת מהפלצור על ידי החלפה שנמצאת כאן בצד. אני בוחרת את הסוג שאני רוצה. אני רוצה להגיד בהיר יותר, אני הולכת לבהיר. אני רוצה פה הכי המכחול, אפשר לעשות אותו על הכי גדול וגם על הכי קטן. ועל שחור קטן איפה שכתוב לי 260 פה למטה. אז אתם יכולים לבחור איזה סוג מכחול, היא סוג מעולה, בואו נבדוק איזה לי. עט דיגיטלי, זה מעולה. יש כאלה שזה לא יהיה להם כסף כי זה עטים אחרים ועטים אחרים. אתם עושים ככה, נגיד לדוגמה ככה. אוקיי, ככה. אחרי זה אתם לוחצים פה על החץ הקטן, חזרה לגלריה שלי, ארוך. זה יצא לכם עכשיו מהפלצור. אתם מגדילים את התמונה, אבל מקטינים את המכחול, אוקיי? זה ממש חשוב שתקטינו את המכחול. אם זה לא מספיק לכם, אתם יכולים להגדיל אותו עוד פעם, פשוט כדי שלא יצבע לכם הכל. ועוד משהו, אל תשתמשו אף פעם במחק שנמצא כאן. לא להשתמש בו. תשתמשו בחץ הקטן הזה, פה. אופס. ראיתם? אני עכשיו מושכת את זה. טוב, זה מה שיצא לי אחרי שהשלמתי את כל המריחות. עכשיו אני לוחצת כאן על 2, איפה שלחצנו מקודם. אני מוודאת שאני על השכבה השנייה. אני הולכת לנורמלי, ובוחרת תאורה רכה, איפה שכתוב ניקודיות. אז אני בוחרת תאורה רכה. זה מה שיוצא לי. כדי שזה יראה יותר אמיתי, אני הולכת לעיפרון פה, ועל הטיפה, תשתשו. עכשיו זה מטשטש את זה, וזה גורם לזה להיראות יותר טוב ויותר אמיתי. תנו לייק אם אהבתם את הסרטון.